למעלה מ-60% מהאוכלוסייה בישראל מעל גיל 50 סובלים משחיקת סחוסים או פריצת דיסק המלווה בכאב. כאב המקשה על התפקוד היומיומי, וכאשר גם התרופות כבר לא עוזרות, המנתחים האורתופדיים ממליצים על ניתוח. מטופלים רבים מעדיפים טיפול מחליף ניתוח. חלק מהם מגיע לכאן, בית החולים אסותא בתל אביב, למרפאתו של דוקטור סטפן בן שושן, מומחה לרדיולוגיה פולשנית. יום שבת אחד קיבלתי כאבים כאלה קשים ברגל שאי אפשר לגעת ברגל. הלכתי לעשות בדיקת CT, בה התגלה שיש לי פריצת דיסק די חמורה ב-L4, L5. חיפשתי רופא דחוף ביותר, פניתי לחברת ביטוח שהפנתה אותי תוך 48 שעות לדוקטור בן שושן. אחת השיטות החדשניות בהן משתמש דוקטור סטפן בן שושן במטופליו הינו אורטוקין. מדובר בטיפול ביולוגי שהומצא בגרמניה, המבוסס על עיקרון הריפוי העצמי של הגוף. בין המפורסמים המטופלים באורטוקין תוכלו למצוא ספורטאים מפורסמים כגון קובי בריינט, טייגר וודס ועוד. השיטה אשר נכנסה לישראל בשנים האחרונות תופסת תאוצה בקרב הקהל הישראלי, אף שהטיפול אינו נמצא בסל התרופות. צבי המטופל שלי שהמרכיב הדלקתי של הפריצה מאוד בולט אצלו, שזה בערך 70-80% מפריצת דיסק, שזה גורם דלקת במקום, שבמקום להוציא את הפריצה באופן ניתוחי, אפשר קודם כל לנסות להוציא את הדלקת מהמקום. הוא הציע לי טיפול חדשני שנקרא אורטוקין, בעיניי זה טיפול טבעי, לא ניתוח. קיבלתי פרוצדורה דרך CT 3 פעמים על ידי דוקטור בן שושן. אני חייב להגיד שכבר אחרי הטיפול הראשון, למרות שבהתחלה היו לי כאבים של איזה שעה בערך, הרגל השתפרה מאוד. היום אני 4 חודשים אחרי 3 הטיפולים האלה, והרגל שלי מתפקדת כרגיל ואין לי שום בעיה. אז איך זה בעצם עובד? כאן אנחנו רואים את ג'קלין, אשר סבלה מכאבים כתוצאה משחיקת סחוסים בברך, וכעת עוברת את הזריקה השנייה מתוך 5 הזריקות שתעבור בתקופה הקרובה. החומר המוזרק לברך על ידי דוקטור בן שושן תחת הדרכת אולטרסאונד על מנת לדייק במיקום הזריקה הינו חלבון נוגד דלקת מסוג אינטרלוקין 1 רצפטור אנטגוניסט, שם ארוך לחלבון המצוי בגופנו באופן טבעי אך בכמות מוגבלת, ולפיכך הזריקה מייצרת את אותו החלבון רק בכמות של פי 140 מהכמות הטבעית הנמצאת בגופה. הזרקתו של החומר לחלק הפגוע גורמת להורדת התהליך הדלקתי, שמירה על הסחוס ובנייה של רקמה רכה המעודדת את הריפוי במפרק הברך. והנה שוב ז'קלין, דקות ספורות לאחר הטיפול. J'ai 77 ans, je souffrais énormément du genou, je ne veux pas me faire opérer, j'ai de l'arthrose au genou et j'ai eu beaucoup d'infiltration de cortisone et je ne veux plus en faire parce que ça me fait du mal. Et j'ai abouti chez le docteur Ben Soussan parce que j'ai entendu parler de lui à Natania et les soins que j'ai effectifs en ce moment me font énormément de bien. Ce sont des soins naturels, il me semble. Enfin, il me semble. Oui, ce sont des soins naturels. Alors, comment se déroule cet examen ? Il se déroule par une prise de sang. Cette prise de sang est mise dans un incubateur pendant plusieurs jours. Le sang reste en bas de la fiole. Le sérum du sang remonte sur la fiole. À ce moment-là, il prélève ce sérum qu'il injecte dans le genou. זה אחרי 15 שנה של סבל בל יתואר, שחיפשתי בכל המקומות מרפא ומזור לבעיה שלי. וכל מה שניסיתי לא עזר לי, ותוך כדי קיטורים איזו חברה אמרה לי שהיא שמעה שישנו דוקטור סטפן בן שושן שהוא מקבל באסיה מדיקל. היא אומרת, מה אכפת לך? אם את כבר עם הראש לגיפון ניתוח, תנסי גם את דוקטור סטפן בן שושן. הגעתי עם חרדה די גדולה לדוקטור בן שושן, ונאמר לי שאני צריכה לעבור טיפול באורטוקין. מיד יומיים לאחר הטיפול הרגשתי בשינוי לטובה, ובמצב רוח, ביכולת העמידה, הרגשתי שאני בכיוון הנכון, ולכן המשכתי גם עם הזריקה השנייה. באתי היום להתייעצות לגבי אם בכלל לעשות את הפעולה השלישית, ולקבל הדרכה להמשך חיי למעשה.